שזה שוק. וכמו כן, נתון לנו ש-EF מקביל ל-DC. אנחנו צריכים להוכיח שזווית O1 שווה לזווית O2. אז בואו קודם נראה, כן? הנתון הזה EF מקביל ל-DC, אז אם EF מקביל ל-DC, הוא מקביל גם ל-AB. כי AB ו-DC מקבילים זה לזה, מתוקף זה שזה טרפז, וטרפז, כן? שתי צלעות מקבילות זה לזה. אז זה מקביל לזה, מקביל לזה. אני הולך להוכיח קודם כל שמשולש BDC חופף למשולש ADC. זה חופף למשולש הזה. הם משולבים ככה אחד בשני. כן, בעזרת זה שאני הוכיח שהמשולשים האלה חופפים, כן? אז מתוקף החפיפה, זווית C1 זו תהיה שווה לזווית CD1 זו. נקרא להם אלפא. ולאחר מכן, זווית C1 שווה לזווית A1. למה? AB ו-DC מקבילים, אז אלה זוויות מתחלפות. זוויות מתחלפות, זוויות שוות. אותו דבר מהצד השני, זווית D1 תהיה שווה לזווית B1. למה? DC מקביל ל-AB, ולכן אלה זוויות מתחלפות, והן שוות ביניהן. לאחר מכן, EK גם מקביל ל-AB. כן? עכשיו נסתכל על אלה. המקביל הזה והמקביל הזה. ולכן, זווית O1 וזווית B1 הן גם זוויות מתחלפות. כן? בין שני המקבילים האלה. ולכן גם O1 שווה לאלפא. עכשיו נסתכל על המקבילים האלה, DC ו-EF, גם מקבילים, כן? וזווית C1 ו-O2 גם זוויות מתחלפות. זוויות מתחלפות, לכן O2 גם אלפא. אז ראינו ש-O1 זה אלפא, ו-O2 זה אלפא, וזו הוכחה שהן שוות ביניהם. אבל את כל הפתרון התחלתי מזה שחפפתי את המשולשים BDC ו-ADC. בואו נראה איך חפפתי אותם. AB, AD ו-BC שווים. למה? זה משולש שווה שוקיים, לכן הצלעות האלה שוות. DC שווה ל-DC, משותפת גם למשולש הזה וגם למשולש CAD. אז יש לנו שתי צלעות שוות. זווית D כולה שווה לזווית C כולה. כי משולה טרפז שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות. אז יש לנו שני המשולשים האלה חופפים. על המשפט צלע זווית צלע. צלע זווית צלע. אוקיי? בעצם זה שוכחנו שהם חופפים, אז הוכחנו, כן, שזווית C1 שווה אלפא, ושיחקנו עם הזוויות מתחלפות. C1 עם A1 מתחלפות שוות אלפא, D1 ו-B1 מתחלפות שוות אלפא, כן? עכשיו, פה, יש לנו את המקביל הזה והמקביל הזה, אז B1 ו-O1 מתחלפות שוות לאלפא, והמקביל הזה והמקביל הזה, C1 ו-O2 גם מתחלפות שוות לאלפא, והוכחנו את סעיף א'. סעיף ב' צריך להוכיח ש-EO שווה ל-OF. איך נעשה את זה? אנחנו נעשה את זה בעזרת חפיפת שני משולשים קטנים. AEO ו-BFO. זה, הקטן הזה והקטן הזה. אז אני כבר יכול להתחיל מזה ש-AO שווה ל-BO. הצלע הזו שווה לצלע הזו. ולמה? הוכחנו כבר בסעיף א' שזו שווה אלפא וזו שווה אלפא. אז מה זה המשולש הזה? AOB, המשולש הזה, הוא משולש ושוקיים. כלומר, השוק הזו שווה לשוק הזו. כן? אם השוק הזו שווה לשוק הזה, אז כבר התחלנו את החפיפה.
דבר נוסף, יש לנו זווית, זווית O3 זו, הזווית הזו היא שווה לזווית O1. ולמה? זווית O1 הוכחנו בסעיף א' שהיא שווה אלפא. למה זווית O3 שווה לאלפא? בואו נסתכל על המקביל הזה, EF ו-DC. מה הקשר בין הזווית הזו והזווית O3? C1 ו-O3. קשר ביניהם שהם זוויות חד צדדיות בין מקבילים. רואים? פה ופה. זה המקביל לזה, זה האלכסון, וזו, וזו חד צדדיות. אז חד צדדיות שוות. אז אם זו אלפא, גם זו אלפא. אז יש לנו פה זווית אלפא ופה זווית אלפא. יש לנו צלע ויש לנו עוד צלע. עכשיו אני אחפש עוד זווית במשולש הקטן הזה וזה, ואז יש לי כבר משפט חפיפה, לא משנה איזה. בואו נראה. זווית C כולה, מה היא מקיימת עם זווית F1? גם זוויות חד צדדיות. בואו נסתכל על המקביל הזה, EF ו-DC. כן? זווית C היא זווית חד צדדית עם זווית F1. אז F1 שווה לזווית C, זווית C כולה. אותו דבר מהצד שני, זווית E1 היא זווית חד צדדית עם זווית D, ולכן היא שווה לזווית D. אבל זווית D וזווית C שוות, אמרנו, טרפז ושוקיים, זוויות הבסיס שוות, אז זו שווה לזו. אז אם זה שווה לזה וזה שווה לזה ואלה שוות ביניהם, אז E1 שווה ל-F1. אז יש לנו זווית, זווית והצלע שהוכחנו שהיא שווה זו. כן? כמובן במשולש ששתי הזוויות שלו שוות, גם השלישית שווה, כן? משלימות 180. אז יש לנו פה משפט חפיפה, זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. אז אם המשולש הזה חופף למשולש הזה, אז הצלע OF שווה ל-OE מתוקף החפיפה. אוקיי, זה ההסבר העיוני, אני כתבתי את זה בצורה כמו שדורשים. כן, הכל כתוב פה מפורט, תוכלו לעיין בזה או להקשיב. אתם מוזמנים להשאיר שאלות, אם יש לכם בעיה, תגידו את מספר, תכתבו בתגובות מספר ספר, שם ספר, מספר שאלה, מספר עמוד, ואני אענה לזה באותו יום. להתראות, כל טוב.